נגיד התמנון, יש לו 8 ידיים, אתה יודע כמה יכול להספיק? כן, התמנון כי יש לו תפקידים אחרים לעשות. יפה, יפה, מה אני בא להגיד? אתה נכה, גם אני נכה, אני נגיד נכה, אני לא יודע לדבר ביפנית. נכה, תראה את זה נכה, לא דובר שפות. אתה מבין? גם עברית אני לפעמים טועה. אבל אתה צריך את זה. לא, אבל אני אומר, זה כל אחד, והנכות שלו. גם השמש יש לו נכות, מה? שהיא לא למה. זה, אתה לא רוצה לעוף בשמיים. אבל המחשבה שלך... מה שאני בא להגיד, פשוט תקבל את זה. יש לך נכות, יש לך מחשבה שאומר לך ככה, תקבל את זה. איך הוא יקבל את זה? תופס במקום. לא, זה שזה תופס לך במקום זה בסדר, אבל הוא לא מוכן לחיות עם זה. איך אפשר לחיות? איך להגיד של זה? כאילו, אני למשל... על ידי הבנה, על ידי הבנה. לא, אני מבין, אני למשל בא להיכנס לאירוע חברתי, אז אני מרגיש שאני עושה משהו לא בסדר. אבל תקבל את זה, כי אתה לא יכול להתנגד לזה. אם תעשה משהו לא בסדר, אל תדאג, יוציאו אותך החוצה. פשוט, תקשיב, תקבל את זה. אבל השאלה שזה עוד הפעם יבוא. לא, אבל גם כשזה, תקשיב, אתה בן אדם לוחמני. כל מחשבה שיש לך, אתה מנסה ללחם בה. דוגמה, נגיד אתה מלטף כלב, לא, אני אתן לך דוגמה. נגיד אתה מלטף כלב, פתאום בא לך מחשבה אומרת, אולי אני אתבועד בו. עכשיו אתה מנסה להילחם במחשבה הזאת, זה הבעיה שלך. אתה צריך להגיד, אם אני בועד בו, אני בועד בו, מה אני יכול לעשות? תבין, אתה צריך לשנות אסטרטגיה. כאילו להיות פסיבי, אבל כשאני פסיבי זה אני... זה עוד יותר לוקח אותי לכיוון. אבל אין לזה פתרון, תקשיב, אם יש לך דמיון מפותח, תכף ניתן עוד פתרון אחר, בסדר? אבל בוא נניח שיש לך דמיון מפותח. שאתה נמצא באיזה אירוע, ואתה כל הזמן חושב, אולי אני לא בסדר, אולי אני לא בסדר, אולי נגיד שיש לך דמיון מפותח. זה המציאות שלך, כמו שיש לך שתי ידיים ולא 10, כמו שהיא, יש דברים שאתה יודע שהיא לא יודעת, ויש דברים שהיא יודעת שאתה לא יודע. כל אחד והיכולות שלו, נכון? כן. אתה יכול לשנות את זה? אם כן, שנה, אם לא, זה מה יש. ניסיתי לשנות, אבל לא יכול. יפה, אז אתה חושב שיש פתרון? בוא נגיד שיש פתרון, בוא נגיד שיש. יש פתרון, זה באתי לפה. אז אני מסביר לך, הפתרון זה קודם כל לא ללחם, בוא נגיד שני פתרונות. הפתרון זה קודם כל לא ללחם בזה. כי אם אתה נלחם בזה, מתחילות לקפוץ לך עוד מחשבות. אני אתן לך דוגמה. נגיד שאתה באירוע, ועובר לך מחשבה, אולי אני לא בסדר. אם אתה נלחם בה, אתה אומר, לא, אני בסדר, אני בסדר. איך שאתה מתחיל ללחם בה, ישר קופצות לך 100 מחשבות. אתה אל תגיד שאתה בסדר, אתה לא בסדר, אתה לא בסדר, אתה לא בסדר, נכון? נגיד שאתה בעבודה. וקופץ אתך מחשבה, אולי אני אעשה טעות. אז עכשיו אם אתה נלחם בה ואתה אומר, לא, לא, אני לא אעשה טעות. איך אתה אומר את זה, אפשר קופץ אותך 100 מחשבות, זהר, אולי אתה עושה טעות, אולי אתה עושה טעות, עוד פעם חוף. כי אתה נלחם, אז איך אתה בכלל יותר חזק. זה האובססיה. אתה צריך לעשות הפוך. הגעתי לזה, שאני עושה משהו לא בסדר, אז אני מתנגד. כאילו, אני מנסה להגן על עצמי. איפשהו במחשבה. אתה צריך לעשות הפוך. אתה צריך לעשות, ברגע שבא לך המחשבה, אומר לך, תקשיב, אתה אולי עושה טעות, אתה צריך לבוא ולהגיד איזה טעות אני עושה, לתת לזה נשיקה. להגיד אם זה טעות, גם טוב מאוד. להגיד, אני אוהב את הטעות הזאת. לא יותר מדי, אבל אוהב את הטעות הזאת. כאילו, מה אתה מפחד? תגיד, אם אני אעשה את הטעות, אני אעשה את הטעות. את זה ניסית עד היום? תעשה הפוך, מה שנקרא פסיכולוגיה הפוכה, תעשה הפוך. כאילו, לקבל את זה שאני אוכל לעשות. אם מישהו מאיים עליך, כן. נגיד שמישהו מאיים עליך. עכשיו, מה שאתה צריך לעשות, זה להגיד לו, אתה לא מאיים עליי. גם אם תעשה את זה, זה טוב לי. אתה הבנת? המחשבה מאיימת עליך, אומרת לך, תזהר, בוא נע. עכשיו אתה צריך לעשות טעות, אתה יודע מה יקרה לך. גם אם אני אעשה טעות, גם זה בסדר לי. דוגמה, אתה נגיד נמצא באירוע חברתי, ואז פתאום בא לך מחשבה. תקשיב, אולי אתה תעשה טעות. תגיד למחשבה, במקום להילחם בה, כאילו תילחם בה, אם תילחם בך יותר חזק. אתה צריך להגיד, לא, גם אני אעשה טעות זה בסדר. אז המחשבה תנסה להפחיד אותך, אתה בטוח, אתה בטוח, צייר, אתה תעשה טעות, תגיד לא, לא, גם זה בסדר. אז המחשבה תנסה להפחיד אותך עוד יותר. אם אתה, עכשיו אם אתה תשווה ואתה תנסה להילחם בה, היא תכסלח אותך. מה שאתה צריך להגיד, לא משנה מה יקרה לי זה בסדר. מה אתה מבין? שכאילו, אני אנסה לא להילחם בזה. מה דוגמה? תן דוגמה, תן דוגמה קונקרטית.
אתה מחר הולך לעבוד. בא לך מחשבה, אומר לך מה? שאני עושה כאילו משהו בסדר. מה אתה אומר למחשבה? מה עד היום אמרת למחשבה? ניסיתי פעם להיות ניטרלי, פעם להיות אקטיבי. אוקיי, מה עכשיו אתה צריך לעשות? שאם זה יבוא דבר כזה, אז... נגיד בא לך מחשבה ואומרת לך, מה תן דוגמה ספציפית? נגיד בא המחשבה, אומרת לך... תן דוגמה, תן דוגמה, אומרת לך שמה? מי שמביא לך סחורה, איזה מחשבה בא לך? לקחת את כל העגלה ולשפוך את הרצפה. יפה, מה אתה אומר למחשבה? שגם אם זה יקרה זה בסדר? כן. אמרתי לך, הדבר הכי גרוע, יפטרו אותך. אתה רוצה לדעת מה הכי גרוע? הכי גרוע, יוציאו אותך להורג. אבל בכל מקרה גם זה. כל פעם שאתה מפחד או משהו, תדמיין את עצמך מתחת למצבה, תראה גם. אני מסתבר איתך ברצינות. אם כאילו מפחידו לך, ואולי אתה תשפוך את כל ההגנה. אז תתן לי בסוף מתחת למצבה. לשפוך, לשפוך, מה אחר לעשות? מה אתה מבין? מה הבנת? אתה לא מפחד מזה כאילו. אבל איך ללך, מה לעשות? לתת לזה לזרום, אני יודע. רגע, ואם יקרה... אני הבנתי דבר אחד, לא להילחם בזה. כי ככל שאני נלחם יותר, זה גודל יותר. אז עד עכשיו אני גם ניסיתי להיות הפסיבי, אז גם שם אני נלחם. מה זה אומר להיות פסיבי? מה הכוונה? כאילו, להיות כאילו... לא, אבל אתה... קשר את זה בלא... אל תגיד זה קרה ואל תגיד זה לא קרה. אבל אתה רעדת, אז עכשיו אתה צריך להיות אקטיבי לכיוון ההפוך. עד היום היית או אקטיבי ללחם בזה, או פסיבי לא ללחם, או פסיבי כאילו לא לפה ולא לפה. עכשיו אתה צריך להיות אקטיבי הפוך לצד השני. שאם באה המחשבה ואומרת לך, תקשיב, זה היה שלא תעשה את זה ואת זה, אתה צריך להגיד לעצמך, גם אם זה יקרה זה טוב לי. אתה רוצה להגיד משהו? כן, הוא רוצה להגיד משהו. אני יכול להגיד לך מסלול אישי, שאני אתיישב ומדמיין, יושב עם עצמי, כל מיני דברים שאני מפחד, כל מיני מחשבות, אתה רואה, מה יקראים. שב עם עצמי, מדמיין את זה, אבל לא מדמיין עד צעד אחד, ועוד צעד, ועוד צעד, ומה יקראים, ומה יקראים, ומה יקראים. את התרחישים הכי גרועים. וזה ילך ו... לא, ובהתחלה יתעצם, אתה תדמיין את עצמך, שב, תעצום את העיניים, תדמיין את עצמך, לוקח את הסחורה וזורק. אני כן, אני... רגע, תדמיין את עצמך, לוקח את הסחורה וזורק, דמיין שנייה אחת, לוקח את הסחורה, נגיד, זרקת. אוקיי, יפטרו אותך, ויתבעו אותך לבית משפט שהרסת את הסחורה, ומה יקרה? אני אפגע. למה? כי מה יקרה? כי עשיתי טעות. למה? אבל איפה נפגעת? במה נפגעת? בחיצוני וב... במה? דוגמה, בזה שהתבטלו לי התוכניות. אז התבטלו לך התוכניות. החלפנו, תוכניות חדשות. כן, אז עכשיו... תקשיב, כשהיית ילד, רצית להיות סופרמן. אמרת, אני אהיה סופרמן, אני אעשה ואז יתבטאו לך תוכניות, ניסית להצלחת, אבל טוב, משנים את התוכניות. כאילו, ברור, רצית לעשות משהו, רגע שאתה לא יכול, השתנו תוכניות. כאילו, מה אתה לחוץ? מכלום. כן, מכלום. יפה. מעכשיו, אם בא לך מחשבה, אתה אומר למחשבה, גם אם זה יקרה זה טוב לי. אתה מפחד אחרי זה לעשות את הדבר. תקשיב, יש שני רבדים. מצד אחד אתה אומר למחשבה, גם אם זה יקרה זה טוב לי. מצד שני, אתה מנסה לפעול לפי טוב לרע. מצד אחד אתה אומר, מה שקורה זה אותו דבר. אתה אומר, הכל רע והכל טוב באותו מידה. כן. ומצד שני אתה מנסה יותר טוב מזה. בדיוק. עכשיו, אתה, מה שאצלך קורה היום, שאתה אומר, זה יותר טוב מזה, זה יותר טוב מזה, אבל אין לך את המקום שאומר, זה הכל טוב באותו מידה. או הכל רע באותו מידה, זה אותו דבר. ואיך מגיעים משם? רגע, אתה. אתה היום, המחשבות שלך מלחיצות אותך, זה מה שלא יקרה לך רע. זה מה שלא יקרה לך, הכל מלחיצות אותך. אתה חסר לך את המקום של האחד, שאומר, הכל טוב. מה שקורה שווה בעיניי. הכל טוב באותו מידה. והעניין, שאם אני אגיע לשם, אז כבר לא יהיה את שלמטה. אם אתה תגיע לשם, גם יהיה את מה שלמטה, אבל אתה תתמודד עם מסע אחר. זאת אומרת, אם תבוא עכשיו ותאיים עליך, אתה תגיד את למה איימת עליי. גם אם זה יקרה, זה אותו דבר בעיניי, זה שווה. אז לא אומר שאני צריך להגיע כאילו... אני אתן לכם דוגמה, אני אתן. נגיד שמישהו נמצא בכלא, מאסר עולם. אבל נגיד מאסר עולם אמיתי, לא מאסר עולם כמו פה, אמיתי. מה
הוא לדוג. אמיתי, זה עולם עד שאתה מת. נגיד, בן אדם כזה, הוא עוד יותר מסוכן. למה? הוא לא מפחד לרצוח. מה אתה עושה? מה אתה עושה לו? מה אני בא להגיד? אם בן אדם אומר, הכל טוב לי, אז הוא לא מפחד. אבל גם בן אדם אומר, הכל רע לי, הוא לא מפחד. כי אם הוא היה חווה שעצם זה שאני עובד פה בכלל זה כל כך גרוע. בסדר, אז אני אשפוך את הזה, ויתבעו אותי, אז זה יהיה עוד גרוע. בכל מקרה זה גרוע. זה גרוע ככה, גרוע ככה, מה זה משנה? כאילו, גם אם הוא היה חושב שהכל גרוע, גם אז הוא היה נרגע. זה היה כוח דרך אגב של מכאן לשאלה מה להשיג. וזה בדיוק מה שאני אומרים. תן סיכום. אני אתן סיכום, שכאילו, לנסות כאילו לזרום עם זה יותר, ו... אבל איזה כיוון? מה חידשנו לך? מה חידשת? שאני אמור כאילו להגיע לפרספקטיבה אחרת יותר, ש... פרספקטיבה כאילו יותר גבוהה, שאני אדע כאילו שמה שאני מפחד זה לא באמת חשוב אם זה יקרה או לא יקרה. ששום דבר לא חשוב. כי אם אתה אומר זה חשוב וזה לא חשוב, אתה עוד פעם תהיה לפחד. אתה צריך להגיד, לא משנה מה יקרה בעולם, זה טוב לי. באותו מידה, הכל, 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 הכל. אני צריך להגיע לשם, להגיד את זה בצורה אמיתית, לא כאילו סתם, כאילו לברוח לזה. תגיד את זה סתם, דם סתם זה בסדר. אוקיי. חכה, קודם כל שגיד את זה סתם. אחר כך שגיד את זה. פשוט שבא, אתה מתקשיב. מה שלא משנה שמה שאני אעשה יהיה אותו דבר. טוב לי באותה. תגיד עכשיו, לא משנה מה יקרה. הכל שווה בעיניי. לא משנה מה יקרה. תהיה רעידת אדמה, מפולת, זה דמיין את הדברים הכי גרועים בעולם. תהיה שואה רביעית, לא שלישית, רביעית. כאילו תהיה את השואה השלישית, ישאירו אותך להעביר. גם זה אותו דבר. זה מוריד את ההתנגדות שלי. כי אם אתה לא מפחד מהדבר הגדול, אז אתה אומר, טוב, לא, זה מקסימום אני אתעה. מקסימום, תגיד, הרוח דחפה אותי. בסדר, מה יכול להיות? מה יקרה? ראה אותו עניין. ראה?